אז אנחנו נתחיל עם מתיחות על המזרן, שהמגבת תהיה בהישג יד, תראה ששומעים אותי, נשב בישיבה מזרחית, אנחנו לוקחות אוויר, מנימות את הידיים למעלה, ומשחררות, ושוב ניקח אוויר, נתארך עם הגב, כשנפתח עכשיו את שתי הידיים, נפתח גם לרוטציה הצידה, יש לנו יד ורגל נגדית, גב זקוף ופיתול אחורה, חזרה למעלה, נפתח אוויר, נתארך שוב עם הגב, רוטציה לצד השני, ולחזור חזרה. ניתן מתיחה הצידה, יד על המזרן ולפתוח, ולכיוון הנגדי. ולהתרומם, נתפוס את הברכיים, ניתן טיפה תנועה לגב, נעגל את הגב אחורה, ובשאיפה נפתח את פתח הזה לפשיטה, ושוב נעגל את הגב, נרחיק בין השכמות, ונפתח חזרה. בואו תעשו את זה עוד פעם אחת כזאת, לעגל אחורה, יופי, ככה נורא אתכם יותר, ולפתוח. אוקיי, אנחנו מתחילים בעמידה. יש לי את המגבת, גלגלתי אותה, זה בעצם כמו הסליידר שיש לנו בסטודיו, על אותו עיקרון, קיפלתי אותה, אנחנו מתחילים בעמידה, רואים חצי גוף, אבל לא נורא, בסדר. הרגל שעל המגבת, העקב שלי גבוה למעלה, כל הזמן. אני מתחילה רק לחמם טיפה את הרגליים, אני יורדת לסקווט ועולה חזרה. אז כרגע העקב מורם על המגבת, ירידה לסקווט, להתרומם. אגן לאחור גב נשאר ישר. אני לוקחת אוויר ומוציאה בעלייה למעלה. עוד 5 כאלה. 4. 3. 2. מהפעם הבאה שנתרומם, אנחנו מתרוממים, מרימים את הרגל למעלה, שיווי משקל, מניחים חזרה, ושוב, יורדים לסקווט. עלינו, התארחנו למעלה, אני מניחה ויורדת. רק שיווי משקל, ירידה. להתארך עם הגב. עוד 5. עוד 4. 3. 2. 1 אחרון, השארנו את הרגל על המגבת. אנחנו מתחילים להרחיק את המגבת, את הרגל לאחור, ולהתרומם חזרה. אז הרגל שעל המגבת ישרה לאחור, הרגל שעומדת מתכופפת, הגב מתארך קדימה, אנחנו לא רוצים שתהיה הקשתה לגב, ורק הרחקה, ולעלות חזרה. להוציא אוויר בעלייה, במשיכה. אני חושבת שאתם מרגישות שזה הרבה יותר קשה מאשר הרפורמר שהקפיץ מחזיר אותנו, אז זה אפילו יותר מאתגר. עוד 5. עוד 4. 3. 2. 1, נשארנו לאחור, ורק הרגל האחורית, כפיפה ואישור, כפיפה ואישור, הרגל הקדמית נשארת כפופה, אגן נשאר לאחור, אגן יציב לגמרי, קירוב והרחקה, 5, 4, 3,
2, 1, ולהתרומם חזרה למעלה. אותה רגל, אני מסתובבת הצידה, ואותה רגל מתחילה להרחיק הצידה ישרה, האגן הולך אחורה, ולעלות חזרה למעלה. הרחקה הצידה, שאיפה, חזרה לאסוף. ברגל שעומדת מתכופפת, ישבן לאחור, הרחקה שאיפה, ושאיפה לעלות. חמש, 4, 3, 2, 1, נשארנו, ורק הרגל מתכופפת, חוזרת ומרחיקה. שאיפה, הרחקה. לשמור על רגל שעומדת כמה שיותר יציבה, אגן יציב, לקרב, להרחיק. 5, 4, 3, 2, 1, ולהתרומם לרגע, עדיין אותה רגל לעוד דבר אחד. אוקיי, ידיים מאחורי הראש, אני מרחיקה הצידה כמו מקודם, מפתלת את המרפק לברך הנגדי, חוזרת למרכז ומתרוממת. ושוב, מרחיקה הצידה, גוף יציב, פיתול, מרכז, חזרה עליתי. להרחיק, פיתול, מרכז, להתרומם. כמה שיותר לייצב את הגוף בזמן הפיתול. עוד 5. עוד 4. הרגל שעל המגבת ממש צריכה כאילו לרחף מעליה. 3. 2. ואחד, אחרון. ועלינו. אוקיי. גמרנו על רגל אחת. לפני שנעבור לרגל השנייה, בואו נעשה איזה פלנק קטן. אוקיי. אני עם שתי ידיים, כפות ידיים מתחת לכתפיים. לוקחת את רגל שמאל לאחור, מונחת על הרצפה. רגל ימין שלי על המגבת. מתייצבת בתוך הפלנק. ומתחילה רק לכופף את ברך ימין ולהרחיק. כפיפה, ההרחקה. לשמור כמה שיותר על היציבות של הגוף. 5, 4, 3, 2. מהפעם הבאה אני מכופפת, מיישרת את הרגל באלכסון מתחת לרגל שמאל שלי. מחזירה למרכז ומרחיקה. ושוב, כופפתי, השארתי באלכסון מתחת ליד הנגדית. מחזירה למרכז, מיישרת. כפיפה, אישור באלכסון, חזרה למרכז, אישור. עוד 5, פיתול, מרכז, חזרה, 4, 3, 2, עוד 1, ורגע נניח את הברכיים, נשחרר קצת את שורש כף היד, אנחנו עושים כבר את הרגל השנייה ואז נחזור לעמידה.
מי שקשה לה מדי, אפשר לנסות להיות על האמות. בכל מקרה, כשאנחנו עם שתי ידיים ישרות, שימו לב, לא לשקוע בכתפיים, כי אז יש לי עומס מאוד חזק על שורש כף היד, אלא להפך, להרים את עצמנו גבוה, לייצב מאזור השכמות, להרחיק את השכמות אחת מהשנייה. אז בואו נעביר את המגבת של רגל שמאל, להתמקם בתוך הפלנק, ולהתחיל רק עם רגל שמאל, כפיפה ואישור, כפיפה ואישור, בית חזה מורם גבוה, 5, 4, 3, 2, מהבא, אני מכופפת, הצידה מתחת לרגל, מתחת ליד, סליחה, חזרה ואישור, כפיפה, פיתול הצידה, מרכז ואישור, לכופף, להשחיל, מרכז, חזרה. כל הזמן הזה להמשיך להרים את בטח הזה גבוה מהרצפה, 5, 4, 3, 2, ואחרון, ולשחרר, מעולה. אוקיי, שוב לשחרר טיפה, אפשר לשלב את שתי הידיים ולעשות קצת מעגלים, לשחרר, להניח גם לצד השני. אוקיי, אנחנו נחזור לעמידה, הפעם לרגל שמאל. אז אנחנו מתחילים עם הסקווטים. רגל שמאל, עקב מורם למעלה, נשאר גבוה, ואנחנו מתחילים רק עם סקווט להתרומם. סקווט ולעלות. להוציא אוויר בעלייה. מעולה. עוד 5 כאלה. 4, 3, 2, 1, ואז שאנחנו מתרוממות, מנתקות את הרגל, מתארחות עם הגב, ומורידות חזרה. ושוב, ירדנו לסקווט, התרוממנו, להתארך, להרים את הרגל ולהניח. סקווט, לעלות, להרים, להניח. מעולה. סקווט, להתרומם, ייצוב, חזרה, 5, 4, 3, 2, 1. אוקיי, אנחנו מתחילים להרחיק אחורה. שימו לב שאת המקום מאחורה. אנחנו מתחילים להרחיק רגל ישרה, רגל ימין מתכופפת, האגן יורד למטה, לעלות חזרה. הרחקה בשאיפה, נשיפה להתרומם. שמור על האורך של הגב. מעולה. פתאום שנחזור לסטודיו וזה יהיה לכם על הרפורמה, תרגישו איזה קל זה ביחס למה שאנחנו עושות עכשיו. 5, 4, 3, 2, 1, נשארנו, ורק הרגל האחורית, כפיפה ואישור, כפיפה ואישור, כמה שיותר לייצב אגן שלא יזוז. 5, 4, 3, 2, 1,
והתרוממנו חזרה. אני מסתובבת אותה רגל, ניקח אוויר, ונתחיל להרחיק הצידה ולהתרומם חזרה. להרחיק, האגן הולך לאחור, גב ישר, ולאסוף חזרה להוציא אוויר. מעולה. 5, 4, 3, 2, 1, נשאר לנו, ורק הרגל חוזרת, מתרחקת, חוזרת, מתרחקת. לשמור על ימין כפופה ויציבה. חמש, 4, 3, 2, 1, ולהתרומם. וואו. יש לנו את הפיתול של בית החזה. אז ידיים מאחורי הראש. אוקיי, אנחנו מרחיקים הצידה, מתייצבים, פיתול לרגל ימין, חזרה למרכז, ולאסוף חזרה. הרחקה, פיתול, מרכז, להתרומם. לעבוד לאט, לייצב את הגוף תוך כדי הפיתול, לאט תמהרו, תקדישו ככה הרבה יותר את העבודה. עוד 5, 4, 3, 2, ו1, לפתל, לחזור ולהתרומם. אוקיי. נעשה עוד משהו אחד של הפלנק לפני שנעבור לשכיבה. אנחנו עם שתי רגליים, שתיהן יחד על המגבת. אנחנו מתחילים מתוך עמידת 6, רגליים באוויר, מרחיקים את שתי הרגליים ומושכים. מרחיקים שאיפה ומושכים, מוציאים אוויר. בית חזה גבוה, למשוך. שימו לב שהבית חזה מנסה להישאר יציב. רק הרגליים, עוד 5, 4, 3, 2, 1. אוקיי, אנחנו נעבור לעבודת בטן. בואו נתחיל מהאלכסונים שאנחנו אוהבים. אז ככה. אני שוכבת על צד ימין שלי. אז המגבת מתחת ליד ימין. יד ישרה. יד שמאל לתקרה. מה שאני רוצה זה בעצם להתחיל להתרומם למעלה, למשוך את המגבת, להרים את הרגליים, ולאט להרחיק חזרה את המגבת, להתארך עם הרגליים. ושוב, בהוצאת אוויר, אני מושכת, מרימה, חוזרת, מתארכת, מאתגר, מושכת, מרימה, מתארכת חזרה, גם עם הרגליים הן נשארות צמודות, להוציא אוויר בעלייה, לאט בשליטה, לרדת, 5, 4, למשוך, להרחיק, לאט, 3, 2,
2, לא לעצור באחרון. 1, עלינו, ורק הרגל יורדת התחתונה ועולה, יורדת ועולה. 5, 4, 3, 2, 1, לשחרר. אני חושבת שזה הסרטון שאני מתנשפת בו הכי הרבה שלי. מה שאומר שזה לא קל. אוקיי, צד שני, נעשה ישר את האלכסון. אז יד שמאל שלי על המגבת, הרחקתי, רגליים באוויר, יד ימין לתקרה. אני מתחילה למשוך את היד, להרים רגליים, להתארך בשליטה, לבלום חזרה. ושוב, אני עולה, מוציאה אוויר, לנסות לשמור רגליים צמודות ארוכות. למי שקשה אפשר את היד להניח על הרצפה, ואז זה נותן לנו קצת עבר בעלייה. לעלות, להרים. נעשה את זה עוד 5 אחרונים. עוד 4, לעלות, להתארך. עוד 3. עוד פעמיים. ובאחרון עלינו והתייצבנו. הרגל התחתונה יורדת ועולה, יורדת ועולה. 5, בית חזה פתוח. 4, 3, 2, 1, ולשחרר. אוקיי. בואו נשב כשהאגן שלנו מגולגל, אני אנסה להראות לכם את זה ככה. כשהאגן שלנו מגולגל, אנחנו עושים half roll down, אוקיי? אז הרגליים שתיהן על המגבת. בואו נתחיל קודם כל רק עם בית החזה. ידיים ישרות מול בית חזה, גב ארוך למעלה. לוקחים אוויר. בהוצאת אוויר נגלגל אגן לאמצע הדרך. לעלות חזרה למעלה, להתארך, כאילו מישהו מושך אותי מהקודקוד למעלה. ושוב, גלגול. עלייה, להתארך עם הגב. לחשוב על תנועה של עמוד השדרה. בסדר, ממש להתארך, ליישר, לגלגל. עוד 5. עוד 4. 3. 2. ועוד 1. עכשיו, לא סתם יש לנו את המגבת, נתחיל להוסיף גם תנועה של הרגליים. כשאנחנו יורדות ל-half roll down, אני מרחיקה גם את הרגליים, ואז כשאני עולה, אני מכופפת, מתרוממת, מקרבת אליי את הברכיים. שאיפה, מרחיקה, שומרת יציבות עם הבטן, עולה, מוציאה אוויר. ושוב, הרחקה, שאיפה, נשיפה לעלות. למי שקשה מדי, יכולה להניח ידיים מאחורי הגב, ולעשות את התנועה כשהידיים טיפה תומכות מאחורי הגב. תמיד אפשר לשנות תרגיל, לא לוותר עליו, אף פעם לא לוותר. לשנות, לעשות חלק ממנו. 5. עוד 4. 3. 2. 1. חזרה. אוקיי. עכשיו, אני לוקחת את המגבת שלי ביד ימין. אני אראה לכם את זה כאן איכשהו. טוב, ננסה, שאני מקווה שתראו את התנועה. אני מתחילה מישיבה כשהמגבת ביד ימין. אני מתחילה לגלגל את האגן, לפתוח את הידיים לצדדים, הרחקתי את המגבת, השארתי את הרגליים. אני עולה חזרה, כמו לטיזר,
מעבירה את המגבת מתחת לרגליים ליד שמאל, ושוב, פותחת, שאיפה, עולה, נשיפה, העברתי את המגבת ליד ימין, שאיפה, מעולה, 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 מתארכת, נשיפה, עולה, מהשחילה, מעולה. המגבת, מיכל, על הרצפה, בדיוק, ממש מלטפת את הרצפה, על הדרך אנחנו גם מנקות, שאיפה לפתוח, נשיפה לעלות, 6 אחרונים, עלייה להוציא אוויר, 5 להתארך, עלייה, עוד 4, עוד 3, 2, ו1, וואו, לא פשוט. קחו לכם נשימה. טוב, עכשיו אנחנו נהיה בשכיבה. אני שוכבת בכוונה בקצה של המזרן, אני רוצה שתראו מה אני עושה עם הרגליים. אוקיי. אני עם מגבת מתחת לרגל ימין, אוקיי? אנחנו מתחילים, כשרגל ימין ישרה עם המגבת על הרצפה, רגל שמאל שלי ישרה על התקרה, ידיים מאחורי הראש ואני בשכיבה. בכל הוצאת אוויר אני מתחילה להתרומם לכפיפה של בית החזה ולכופף את שתי הברכיים. זאת אומרת, רגל ימין משכה את המגבת, רגל שמאל התכופפה באוויר, שאיפה חוזרת, מעריכה את שתי הרגליים. עולה, מוציאה אוויר, יורדת, לוקחת, עלינו, כופפנו, וחזרה להעריך. ורגל ימין בעצם גוררת אלינו את המגבת ומרחיקה בשליטה לאט. אנחנו מנסות לעבוד באותו קצב, גם בעלייה, גם בהרחקה. חמש, עלינו, הרחקנו, 4, 3, 2, לא לעצור באחרון, 1, עלינו, רגל ימין על המגבת, אני ברוטציה ימינה, רק הרגל עם המגבת מתיישרת ומושכת, מתיישרת ומושכת, אחרי זה נשאר עם רוטציה סטטית לצד ימין, רגל שמאל יציבה, למשוך, להוציא אוויר, 5, 4, 3, 2, 1, ולשחרר רגע, להניח את הראש, לקחת נשימה, לשים חיוך על הפרצוף, ונעביר את המגבת לרגל שמאל. אז אנחנו מתחילים שרגל שמאל עם המגבת ישרה על הרצפה, רגל ימין ארוכה על התקרה, ידיים מאחורי הראש, ראש מונח. בהוצאת אוויר, עלינו, כופפנו את שתי הברכיים, משכנו את המגבת אלינו, שאיפה להתארך חזרה. לעלות, להוציא אוויר, ולפתוח, למשוך אלינו, הרחקה, לעבוד לאט, מתוך שליטה. גם פה הרגל ממש מרחפת על המגבת, שיהיה לכם זורם יותר למשוך אותה. עוד 5, 4, 3, 2,
אחד, נשארנו למעלה, אנחנו עם רגל שמאל על המגבת, רוטציה שמאלה, רק רגל שמאל מרחיקה, ומושכת, מרחיקה, מושכת, החזה יציב עם הרוטציה שמאלה, רגל ימין יציבה, מרכז גוף לא זז, רק רגל שמאל, 5, 4, 3, 2, 1, ולשחרר. וואו. אני אוהבת את מה שאנחנו עושות פה. אוקיי, בואו נחזור שוב לישיבה. שתי הרגליים מתחת למגבת. תרגיל שעשינו מקודם, אבל אנחנו מוסיפות עוד משהו קטן. אז אנחנו עושות שוב כמו את ה-half roll down, מרחיקות רגליים ויורדות לאמצע הדרך, עולות חזרה, מתייצבות, מנתקות את הרגליים מהמגבת, ומניחות חזרה. ושוב, הרחקה, עלינו למעלה וניתקנו, התייצבנו, חזרה, הנחנו, מעולה. להרחיק, לעלות, לאסוף ולנתק להרים. למי שקשה כאן שוב, ידיים מאחורי הגב, אפשר לעשות את אותו תרגיל שיש לנו תמיכה קטנה מהידיים לאחור, עדיין יפעיל לכם את הבטן. הרחקה, חזרה, לנתק, להניח, מעולה. הרחקה, חזרה, וניתוק. עוד 5, לעלות, לנתק. עוד 4, לנתק. עוד 3. 2. 1. וואו. לנתק בו רק נחזיק, רק להחזיק, 5, 4, 3, 2, 1, ולהניח, מעולה. בואו נעבור לקצת ברידג'ינג. אנחנו עם המגבת מתחת לרגל ימין, אוקיי? שתי רגליים כפופות, שכבנו על הגב, הנחנו את הראש. אנחנו מתחילים להרים את האגן למעלה לתוך הברידג'ינג ולהתייצב, להרחיק את רגל ימין עם המגבת, לקרב אותה חזרה ולרדת חזרה. תנסו שרגל ימין רק העקב יהיה על המגבת, בסדר? שהאצבעות יהיו באוויר. אז הרמנו את האגן, התייצבנו, הרגל מרחיקה, אגן נשאר יציב. חוזרת, ואז אני מורידה את האגן חזרה למטה. עליתי, הרחקתי, קרבתי, חזרה. בזמן ההרחקה, שימו לב שרגל שמאל לוחצת חזק על הרצפה, מייצבת את האגן, לא לשקוע למטה. עוד 5 כאלה, להרחיק, לקרב ולהוריד. 4, 3, 2, מהבא אנחנו מוסיפות, אנחנו מרימות, מיישרות את הרגל, מרימות אותה ישרה מהמגבת, מחזירות אותה ישרה אל המגבת ומכופפות חזרה ומניחות. אז הרמנו את האגן, הרחקנו את המגבת, רגל ישרה עולה, רגל ישרה יורדת, חזרה כפיפה לעמדת מוצא ולהניח אגן. ושוב, הרמנו, הרחקנו, השארנו את הרגל, הרמנו את הישרה, הורדנו את הישרה, כפיפה ולהניח. עוד 5 כאלה, להרים, ליישר את ימין, להרים אותה ישרה, להוריד אותה ישרה, כפיפה חזרה, להניח אגן.
עוד 4, וליישר, להרים, להוריד, טיפה, ולהוריד אגן, עוד 3, הרחקה, להרים, להוריד, טיפה, ולהניח, עוד פעמיים, להרים, להוריד, טיפה, חזרה, עוד 1, להרים, להוריד, טיפה, ולהניח. וואו, נרגש, מדהים. נעביר את המגבת לרגל שמאל, שוב ננסה שהעקב יהיה נעוץ במגבת. אנחנו מתחילים להרים את האגן, אז כרגע זה רק להרחיק את רגל שמאל לישר, לכופף אותה חזרה ולהניח אגן. להרים, להתייצב, אישור, כפיפה ולהניח. ימין לוחצת חזק, מייצבת את האגן גבוה בזמן ששמאל מתיישרת. הרחקה, חזרה. מעולה. עוד 5. עוד 4. 3. 2. עוד 1. ואז הרגל עולה ישרה, יורדת ישרה, כפיפה, ורק אז אנחנו את האגן. אז אני מרימה את האגן, מיישרת את רגל שמאל, מרימה אותה ישרה, מורידה חזרה, כפיפה, ורק אז אני מניחה את האגן. כל הזמן הזה ימין לוחצת חזק, להרים, להוריד, לכופף, ורק אז להניח. להרים אגן להתייצב, ליישר, להרים ישרה, להוריד, טיפה, חזרה, עוד 5, הרחקה, להרים, להוריד, טיפה, ולהניח, עוד 4, עוד 3, טיפה ולהניח, עוד פעמיים, ופעם אחרונה, וואו, אוקיי, להניח, חבקו את הברכיים אליכם, שחררו קצת מצד לצד, תישארו רגע בשכיבה, ישרו את רגל ימין שלכם, רגל שמאל כפופה באוויר, אנחנו נוריד את הרגל לצד ימין עם יד ימין מעליה, אפשר להפנות את המבט לצד שמאל, שימו לב שכתף שמאל מנסה כמה שיותר להישאר קרובה למזרן, רק לשאוף פה רגע בתוך הפיתול, ולשחרר. בואו נרים את רגל ימין, נוריד שמאלה, נמתוח, בדרך הצד, אני מתרוממת חזרה. בואו ננסה עוד משהו קטן לפני המתיחה הסופית, יש לנו עוד זמן להקלטה, יופי. אני מניחה את שתי הרגליים על המגבת. אפשר להיות כאן עם שתי האמות, אפשר להיות גם עם ידיים ישרות, משהו יותר נוח לכם. שתי הרגליים על המגבת, השארנו את שתי הרגליים, בואו נעשה את הפייק, את הפירמידה. אני מרימה את האגן ומושכת אליי את המגבת, ולאט לאט לאט יורדת חזרה.
מושכת ומרימה ומרחיקה ושליטה. למשוך להרחיק, מעולה. להרחיק לאט. 5, 4, 3, 2, ואחרון. זהו. אוקיי. מגיע לנו מתיחות. בואו נעשה את היונה. אנחנו מכופפים את רגל שמאל שתפנה אלינו, מיישרים את רגל ימין לאחור. מנסים לייצב את האגן שהוא לא יהיה על הצד, אלא להסתכל אל הרצפה, שתי עצמות האגן, ומשם אנחנו יורדים לנוח על האמות, לתת רגע לגוף לשקוע לתוך המנח כדי להרגיש באמת את המתיחה. אנחנו מתרוממים, רגל ימין תישאר ישרה, נסובב את האגן הצידה, מתיחת צד אל רגל ימין. ואז כשאנחנו מתרוממים, נעביר את רגל ימין מעבר לשמאל, לחבק עם שמאל להדק אלינו, ופיתול לצד ימין. אנחנו עוד מקרבים אלינו את ברך ימין, עוד מחבקים אותה חזק, ומפתלים. ונשחרר. בואו נעשה את זה עם הרגל השנייה, אז אני מכופפת את ימין, מיישרת את שמאל, ועוברת לשכב על האמות, ונשאר רגע בתוך המנח. נתרומם חזרה למעלה, נפתח את האגן הצידה, מתיחת צד אל רגל שמאל, בית חזה פתוח, להתארך. לעלות חזרה לישיבה, נעביר את רגל שמאל מעבר לימין, חיבוק מימין, למשוך, לקרב אליכם, פיתול שמאלה, ונשחרר, ניישר את שתי הרגליים, ונמתח קדימה, נשאר שם רגע, להתרומם חזרה, לקחת אוויר, ולשחרר. טוב, אני מקווה שהרגשתם את האתגר הזה כמוני לפחות. אני לא שומעת אתכם רגע, נשחרר את ההשתקה. יש? איך היה? רגע. ועוד פעם. עכשיו שומעת? עכשיו שומעת.